שלום, אני יבגניה טטלבאום, אני בת 23. אני עליתי מאוקראינה בגיל 17 וחצי, ועכשיו אני מתאמנת בנבחרת ישראל בשחייה אומנותית. כבר בגיל 5 היה ברור ליבגניה טטלבאום שהייעוד שלה הוא התעמלות אומנותית. העניין הוא ששבע שנים אחר כך היא נשארה עם הפן האומנותי והחליפה את המזרן בבריכה. שחייה אומנותית משלב כל מיני דברים, גם בלט, גם איך בן אדם מרגיש את המוזיקה, גם הוא צריך להיות מוזיקלי, וגם את הגמישות, גם כוח, הכל יש בענף ספורט הזה. זה די קשה, כי אנחנו גם עובדים עם הכוח, גם עובדים בלי נשימה, ואנחנו עובדים עם כל מיני שרירים, ובאותו זמן אנחנו צריכות לעשות עם הרגליים דבר אחד ועם הידיים דבר השני, ולפעמים זה לא ילך, אבל אנחנו עובדים על זה. אקשן! התחיל השם. רגע, אני אחשוב. יבגניה עשתה את צעדי הקליטה הראשונים שלה בפרויקט נעלה. העברית כבר בסדר, אבל כאחת שבוררת כל מילה, זה לא פשוט עבורה. מה זה להיות ישראלי? סליחה, אני עכשיו הולכת לאולפן וזה היה שאלה את שם. כל מיני... אפשר משהו יותר פשוט. לא. מאחרים, לא עומדים בזמן, צועקים וגם אוכלים כל הזמן. אני חושבת אנשים יותר נדיבים, יותר פתוחים ועוזרים אחד על השני. אחרי שנה בארץ זיהו במשרד העלייה והקליטה שיש כאן ספורטאית ברמה גבוהה ונתנו לה את המלגה. בגיל 18 משרד העלייה והקליטה החליט לעזור לי. מה, איך הוא עזר לך? במלגה ש-5,000 לכל הספורטאים, זה אומרים מלגה סגל אולימפי. אם אני רוצה להתאמן נכון וכמו שצריך, אני צריכה לחשוב רק על האימונים. וכסף הזה ממש עזר לי עם כל מיני דברים מסביב. אני לא הייתי צריכה לרוץ לאיזשהו מקום, לחפש עבודה או משהו כזה. טטלבאום מתאמנת ביחד עם ענת גליסמן ואנסטסיה גלושקוב תחת המאמנת טטיאנה צים. אחת מהשתיים תהיה בת הזוג שלה בתרגיל הדואט, תרגיל שדורש סיכרון מושלם בין הבנות, כל תזוזה קטנה מורידה ציון. אנחנו עובדים על זה, גם באימונים, גם במים, גם באולם. אנחנו סופרים, כל תנועה יש לו את הספירה. ואנחנו עובדים גם על התנועות שאנחנו עושים במים, אותו דבר אנחנו עושים באולם. צריך להשקיע כל יום בבריכה, אני חושבת לפחות 10 שנים, כדי להגיע לטופ העולם. עד היום הישג השיא של טטלבאום היה מקום שמיני באליפות אירופה ביחד עם גלושקוב. כדי להשיג קריטריון למשחקים האולימפיים בריו, הן תצטרכנה להיות בסופו של דבר בין 24 הצמדים הטובים בעולם. מה החלום שלך? להגיע בגמר באולימפיאדה. אפשרי? אנחנו ננסה.